שלום לכולם, אנחנו בשיעור גאולה משיח קצר. אני רוצה לקרוא לכם קטע מילקוט שמעוני, קטע מאוד מעניין. שנה שמלך המשיח נגלה בו, מלכי אומות העולם מתגרים זה בזה. זאת אומרת שבשנה שמלך המשיח מתגלה, אומות העולם והמלכים והמנהיגים שלהם מתגרים, מתחילים לאיים אחד על השני. מלך פרס מתגרה במלך ערבי, מתחיל להישמע קצת מוכר, והולך מלך ערבי לארם, ארם זה ליד, זה באזור סוריה, ליטול עצה מהם, וכל האומות מתרעשים ומתבעלים, מתחיל להיות בעלה גדולה בעולם, בזמן שמלך המשיח, כל האומות מתבעלים. אבל מה קורה עם ישראל בזמן הזה? מה קורה עם ארץ ישראל והיהודים שנמצאים פה, בכלל עם היהודים? מתבעלים ומתרעשים ואומר להם הקדוש ברוך הוא לישראל, בניי אל תתייראו, אל תפחדו, בניי. עם ישראל הם הבנים של הקדוש ברוך הוא. כל מה שעשיתי לא עשיתי אלא בשבילכם. כל הבלגן שאתם רואים בעולם, אני עושה את זה בשבילכם, אל תפחדו. בשעה שמלך המשיח בא, עומד על גג בית המקדש, והוא משמיע להם לישראל ואומר, ענבים, ענבים, זה הכינוי לעם ישראל שהם ענבים. הגיע הזמן גאולתכם. אז המדרש בעצם, מדרש שנכתב לפני יותר מ-2000 שנה, בעצם מרמז לנו שלמרות שבזמן שמלך המשיח מגיע, העולם יתרעש ויהיה בעלה גדולה בעולם, כל זה יהיה בין אומות העולם לעצמם. אבל לגבי עם ישראל, לגבי בני ישראל, הקדוש ברוך אומר, אל תפחדו, אני איתכם. כל מה שאתם רואים, הכל זה בשבילכם. תהיו חדורים באמונה שהנה זה משיח בא, ולכן גם כשאנחנו רואים עכשיו כל מיני אומות מסביב שמתגרות אחת בשנייה, אנחנו צריכים לדעת, זה סימן שהנה זה משיח בא, ואת כל זה נראה בגאולה האמיתית והשלמה, תכף ומיד ממש. אהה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